קודם כל, פסקו שחייבים להחזיר אותנו לעבודה וחייבים לתת לנו להיכנס למקום העבודה שלנו. פסקו שמכון ויצמן הפר חוק באופן בוטה ופגע בזכות ההתארגנות שלנו, והוא חייב לשלם לנו פיצויים עכשיו. עכשיו אנחנו בדיונים כמה פיצויים הוא צריך לשלם. בעקבות הפסיקה הזאת אסור לשכור עובדים בכלל, עובדים חלופיים כדי לשבור שביתה, שזה תקדים מאוד חשוב. גם יש חובת מסע ומתן עם ארגון עובדים יציג, זאת אומרת, הרי הם סירבו לדבר איתנו, השופטת קבע שכשיש ארגון יציג אי אפשר להתעלם ממנו, חייבים, חלק מזכות ההתארגנות היא הזכות למסע ומתן קיבוצי. כשהתחלנו לדבר עם העובדים ולהגיד לעובדים שאתם שווים לעובדים ישראלים, זה מהפכה. עובדים שהתרגלו הרבה זמן להרגיש שהם נחותים, שהם עובדי שטחים, שאין להם זכויות. נפגשנו בהתחלה עם הרבה עובדים שאמרו, אנחנו עובדי שטחים, אנחנו לא מגיע לנו. מבחינת תנאי העסקת העובדים בהתנחלויות, מבחינת שכר, נתחיל עם השכר. השכר, גם לאחרי קביעת בג"ץ, השכר הוא השתנה קצת, השתבר קצת. עכשיו עובדי חקלאות מקבלים בין 50 ל-70 שקל, זה אחרי השיפור. מבינים? לשבע שעות וחצי של עבודה, 10 שקלים לשעה נוספת. I'm very glad that I hear so many about your struggle against unemployment, against bad working condition and so on. It's for me very interesting because I come here with my colleagues to learn many about from the people from Israel about your struggles, about your cooperation, about your projects, what you have here to do and what you planned. What are anticipation the European citizens for the European Union? And here was the question, how should EU countries act alone or in contact with each other? And the answer are very interesting in my view. 26% better protection towards individual action, but more than 60% better protection towards acting together. And that means that more than as a half people in the EU want that the European institution, the European countries work together in the European Union and not the level of protection on the national level. And I think this is the basic to formulate for the left-wing parties in Europe, formulate European politics, European demands and European solution, and to find European solution. אחד הוויכוחים של רוזה לוקסמבורג עם לנין היה בדיוק על השאלה הזאת, על ההכרחיות של המשבר, כאשר רוזה לוקסמבורג תקנה את תפיסת המשברים של מרקס, וזה שהיא אמרה שלמעשה אין הכרח שהקפיטליזם יגיע לידי שברון בצורה הזאת, כל עוד הוא לא נהפך לקפיטליזם עולמי, כי אחרת הוא תמיד יכול למצוא מקומות נוספים שבהם הוא יכול להשקיע את ההון, ששם היחס בין ההון הקבוע, המכונות, לאנשים הוא עדיין נמוך, ולכן שער הרווח יהיה יותר גדול. אז זה תיקון של רוזן לוקסמבורג, שהוא חשוב מאוד לזכור, משום שהיא כן תפסה שסוף הקפיטליזם לא יכול לקרות לפני שלמעשה יהיה קפיטליזם גלובלי. אז רוזה לוקסמבורג היא במובן הזה אחד מהמנבות הראשונות של קפיטליזם גלובלי. מעניין לעסוק דווקא בהשפעת המשבר הקפיטליסטי על סין העממית, משום שסין היא עממית. הסעיף השישי בחוקה של סין קובע שהבסיס לכלכלת הרפובליקה העממית הסינית היא בעלות ציבורית סוציאליסטית על אמצעי הייצור. בלי קשר לשאלה האם הדברים האלה באים לידי ביטוי במציאות או לא, האם אנחנו מסכימים עם זה שזה תיאור מהימן של המצב בסין או לא, שאלה שכל מי שרואה את עצמו מרקסיסט או סוציאליסט חייב לשאול את עצמו, זה איך מדינה שמגדירה את עצמה סוציאליסטית, עדיין מגדירה את עצמה סוציאליסטית, מתמודדת עם המשבר הקפיטליסטי החריף ביותר של הקפיטליזם ב-80 השנים האחרונות. חלק תהליכים שקורים עכשיו מהמאבקים החריפים שמתנהלים היום במצרים הם לא רק בתוך
המפעלים הגדולים, מפעלי הטקסטיל, עם עשרות אלפי עובדים באותם מפעלים, ואני לא אכנס כרגע לפרטים בעניין הזה, אלא זה מתחבר גם למאבקים של פלחים שנאבקים נגד ההשתלטות, הניסיון של אנשים מקורבים לשלטון היום, לחזור ולהשתלט על האדמות שלהם ולהפקיע אותם לטובת אותם בעלי הון שיקימו, ישתמשו בהם להקמת כל מיני פרויקטים של נדלם וכולי וכולי. אז עיתוני הכסף שמאוד מאוד מצליחים בשנים האחרונות, הם בעצם חלק מרכזי מהבעיה. הם והעיתונים היומיים נעדרים כל אוצר מילים להתמודד עם המציאות הנוכחית ולתארה. הדרך בה הם מדברים על המשבר היא מתוך ההיגיון שיצר אותו. בגלל שאין אוצר מילים אלטרנטיבי, היחס למשבר חוזר על עצם הסיבות שהביאו אליו מלכתחילה. והמשבר תואר כמעין צונמי, אהוד ברק השתמש במושג הזה, רעידת אדמה, מגפה, שפגע במקום בכפריים בדרום מזרח אסיה, בפליטים באפריקה או חקלאים ברמות טורקיה ואיראן, היא פגעה בלובשי חליפות במרכזים הפיננסיים של לונדון וניו יורק. בעולם של מותגים, אנחנו צריכים להתחיל לחשוב מחדש מה זה עבודה. איזה עבודה, אם אנחנו, במיוחד אם אנחנו מתייחסים לעבודה ככלי אנליטי, כן? איזה עבודה מושקעת בייצור של מותגים? איזה עבודה מושקעת בייצור של קוקה קולה או אין גדי, כן? כל מותג אחר, כן? מותג הרי זה סחורה שהיא במהותה, לא יודע במהותה, אבל יסוד נורא חשוב בה, שהיא סמלית. יש לה איזשהו מרכיב של מוצר, של חומר שמייצרים אותו, מאוד מאוד בצורה פשוטה, מאוד מאוד בזול, אבל זה לא המותג עדיין, נכון? החומר של קוקה קולה זה כלום, זה שום דבר. קוקה קולה זה משהו אחר, זה סמל, זה מערכת אסוציאציות, זה המון דברים, זה דימויים, המון דימויים, המון מטען סמלי, רשת סמלית מאוד גדולה, לא יודע, בטח לא החומר, החומר זה הנקודה הכי זניחה פה, לכאורה, כן? אז איפה מייצרים את כל השאר? איפה מייצרים את הערך הסמלי של הסחורה? אני רוצה לטעון שגלובליזציה היא שיטה כלכלית שחותרת כנגד מדינת הלאום. היא עושה את זה בברית, היא עושה את זה בברית עם הפוסט-מודרניזם. אם תרצו, זה מרקסיזם ללא מרקס. מה שנשאר בגלובליזציה מהמודרניזם זה חירויות הפרט. איזושהי אינדיבידואציה מקודשת כמעט. מה שנוסף לה זה מימד של חוסר טריטוריאליות. כאשר המדיה מסקרים שביתות, הם תמיד מסקרים את השובתים כאנשים, כמעט תמיד, מתלהמים, רגשנים, שרירותיים, קפריזים, הלשון משועבדת לטובת המעסיקים, באופן סמוי, העובדים הם תמיד טובעים, יש להם תביעות, המעסיקים מציעים פשרה, כן, יש להם איזשהו היגיון, רציונליות, המדינה תמיד עומדת מול שני הצדדים הניצים ואומרת, חבר'ה, בואו נמצא דרך לגשר ביניכם, לעשות סדר כדי שאנשים לא יסבלו. בסיקורי שביתות, ככה לפי התיאוריה, הנזקים של השביתה מובלטים מאוד, הררים של זבל, חולים תקועים במסדרונות של בתי החולים, אבל לא הנזקים שיגרמו לשובתים אם הם לא היו שובתים. ואיך אפשר בכלל להסביר את ההתגייסות הרחבה של העיתונות הבורגנית? לא העיתונות, לא החבר'ה שלנו, חברינו הטובים והאהובים מהטלוויזיה החברתית ומכל אינדימדיה. איך אפשר להסביר את ההתגייסות של עיתונאים ואת השיח הזה שפתאום אומר ניאו-ליברליזם והפרטה כאילו זה היו סיסמאות שלו ולא שלנו, כן? סוג של הדיון שאני רוצה לפתוח או להפנות אליו הוא דיון בסוציולוגיה פוליטית, ולכן לא דיון בטכניקה של כלכלה, אלא דיון ביחסי כוח חברתיים. כאשר הכלכלה היא, והתוצאות שלה הם אחד הביטויים של יחסי הכוח האלה, של יחסי כוח בין שחקנים חברתיים שפועלים במסגרות של ארגונים, של תנועות, של משטרים וכן הלאה, כאשר השחקנים הפחות נראים אולי, אבל שבחשבון אחרון אפשר לומר הם קיימים, הם המעמדות. הוצאת תחומים מסוימים ממישור השוק אל המישור הציבורי בעצם נותן סוג של מנוף למעמד הפועלים, לעובדים בהתמודדות שלהם עם המעסיקים. אם אני תלוי ב יכולת שלי להסתכר כדי לספק בריאות סבירה
או נגישות סבירה למערכת הבריאות לי ולמשפחתי, אז היכולת שלי או התלות שלי במעסיק שלי היא הרבה יותר גדולה. ולכן יש פה שלוש סיבות שהפכו את המסחור מחדש באופן חלקי של שירותי הבריאות לדבר די מרכזי, ולכן אנחנו רואים ברוב המדינות שבהן הייתה מערכת בריאות ציבורית רפורמות שמשמעותן מסחור של מערכת הבריאות. האוניברסלי, ואת זה חשוב שנזכור, מכיוון שבדרך כלל השמאל שלנו מזוהה כהאוניברסלי, האוניברסלי הוא הרבה מאוד פעמים השדה, שדה הפעולה של בעלי הפריבילגיות, של אלה שיכולים להרשות לעצמם לא להיות פרטיקולריים בהגנה לאינטרסים שלהם. לאוניברסלי יכולות להיות משמעויות מדכות כאשר הוא מתעלם מהפרטיקולרי, מהייחודי, מהצרכים הספציפיים של ציבורים שונים. כאשר הוא מאפשר לאנשים ממשיים, לאלה הנתונים לדיכוי, לאלה הנושאים עם המזהויות כמדוכאים, לבטא עצמם קודם כל מתוך המקום הפרטיקולרי שלהם, ולהשתלב יחד עם אנשים אחרים, אבאים מתוך חוויות דיכוי אחרות, אז לאוניברסלי יכולה להיות באמת משמעות מעצימה משחררת עבור המדוכאים. לכן השמאל החדש לדעתי צריך ללכת אל השכבות המדוכאות של החברה הישראלית, לדבר אל הפרטיקולריות של החוויה המדוכאת שלהם, ולסייע להם לבטא את עצמם, קודם כל במאבקים קונקרטיים, וגם במאבקים התרבותיים והסמליים שלהם. אנחנו יכולים לדבר על הכיבוש בשירות הנאו-ליברליזם, איך הכיבוש עזר לקדם נאו-ליברליזם בישראל, ואנחנו יכולים לדבר על הנאו-ליברליזם בשירות הכיבוש. איך אותם... איך אותה אידיאולוגיה כלכלית או מדיניות כלכלית עזרה לשרת את הדיכוי של הפלסטינים תחת שליטה ישראלית. בעצם המגמות האלה הם חלק מהתופעה המאוד מדהיגה שאנחנו רואים של ברית בין הנאו-ליברליזם והנאו-קונסרבטיבים, הקשר שבין כיבוש והוצאה אלימה לבין הרפורמות הכלכליות הימניות. אבל המשבר הנוכחי הוא אולי גם סימן לתקווה של ירידה מסוימת בכוחה של הברית הזאת, שהברית הזאת נחלשת. כבר עכשיו, כבר אפשר לומר שהברית הזאת, ברית בין כוחנות צבאית לבין ימין כלכלי, היא ברית שלא מעידה על כוח, היא מעידה על חולשה. דרך המלך של שמאל בכל מקום, לרבות השמאל הישראלי, היא דרך המלך של העבודה, העובדים, ובמיוחד העבודה המאורגנת. כלומר, גם המאבק על הארגון, על התארגנות עובדים, אבל גם השילוב וההתחברות אל העובדים המאורגנים, שהם מסוגלים להוביל מערכות משמעותיות. אני לא מזלזלת בשום מאבק, בשום שכונה ובשום מקום כזה או אחר. יש חשיבות לכל דבר מהסוג הזה. בשכונה כזאת נגד נישול ובשכונה אחרת נגד זיהום אוויר וכן הלאה. אבל המערכות האלה הנקודתיות, החשובות כשלעצמן, הן לא יכולות לחולל שינוי שמאלי בחברה הישראלית. הבעיה המרכזית של השמאל הישראלי זאת התמיכה של העובדים המאורגנים. קיים בקרב השכבה השליטה במדינת ישראל, לראשונה מזה המון המון שנים, מצב של התמודדות בסוגיה המשק הישראלי לאן. מה לא לב הדיון הזה? מה לא לב הדיון הזה? בשלב זה לא עולה הפרספקטיבה הקיינסיאנית. או הנאו-קיינסיאנית, או הקיינסיאנית ימנית וכך כך הלאה. זאת אומרת, התרחבות המדינה על מנת להפיג מתחים חברתיים. זה עדיין לא עלה. לא עלה כאופציה ממשית. מה לא עולה בביקוח הזה? הסוגיה של הכיבוש. חס מלהזכיר את הסוגיה של הכיבוש. מה אמר אותו ראש מחלקת אגף התקציבים באוצר לחש לאחד מהשרים? כל הוויכוח הזה לא שווה אפילו מטוס חדש לחיל האוויר. או במילים אחרות, עדיף היה לוותר על המטוס הזה ולא לנהל את כל הוויכוח הזה. המהלך הראשון שיאפשר שינוי הוא כמובן המהלך של סימון עולם אחר אפשרי. המהלך של סימון עולם אחר אפשרי הוא קריטי. אחרי שאנחנו מסמנים עולם אחר אפשרי,
אנחנו צריכים לחשוב מתוך העולם הזה על איך אנחנו גוזרים תוכניות מעבר, סיסמאות מעבר ופוליטיקה של מעבר שמתחילה מהמציאות של המשבר שבה אנחנו נמצאים, אבל בעצם יוצאת לעולם עולם חברתי שהחוקים בו פועלים אחרת. וזה כמובן מחזיר אותנו לשאלה שתמיד שואלים, למה השמאל תמיד מפולג? אז התשובה שאני מציע לשאלה הקלאסית הזאת זה שהשמאל לא תמיד מפולג, השמאל מפולג כאשר אין לו מעשה אמיתי, כאשר אין לו פרקסיס אמיתי. ולצורך העניין אני אבהיר שמשמרות מחאה זה לא פרקסיס אמיתי. זה לא דבר לא חשוב, אולי זה כן חשוב, זה לא פרקסיס. זה לא משהו שיכול למלא את החיים שלך בתוכן, בעניין, בתחושה של הגשמה ובתחושה של הישג. ארגון עובדים כן, קבוצה שיתופית גם, אלה סוג הדברים, וגם מאבק פוליטי כאשר הוא אפקטיבי, כאשר הוא לא נעשה רק בסיסמאות ובניסוח מדויק כזה או אחר של כרזות ופמפלטים, יכול להיות מעשה אמיתי. מי שנמצא, עוד דקה, מי ששקוע במעשה אמיתי, מי שנתון למעשה אמיתי, יש לו הרבה פחות עניין לפצל שערות תיאורטיות, הרבה פחות זמן פנוי לזה, ובעיקר הוא חייב בני ברית. הוא חייב למצוא שותפים. ולכן, כשלשמאל יש מעשה אמיתי, הוא לא מפולג. אני חושב שכוח לעובדים הוא לא רק ארגון שבא להראות, אנחנו יודעים לעשות את זה יותר טוב, אלא הוא קטליזטור לשינוי בכלל בתנועת, כאילו, באיגודים המקצועיים בישראל בכלל, ודרכו גם נוצרים קשרים חשובים עם עובדים מאורגנים מאיגודים אחרים. אנחנו גם צריכים קול פוליטי חדש, קול פוליטי שייצג את האנשים העובדים, אנחנו צריכים מפלגה של אנשים עובדים, ואני חושב שבתקופה הזאת מאוד מאוד ברור שמפלגה של אנשים עובדים כדי להתמודד עם המשברים, להתמודד עם המשבר ועם האתגרים שהוא מציב לנו, היא תצטרך בעצם לאמץ גם אג'נדה סוציאליסטית, תוכנית סוציאליסטית לשינוי של החברה כדי להגן על התנאים של אנשים עובדים.